בסרטון זה אני רוצה לתאר הרחבה פיסקלית בתעסוקה מלאה, במשק סגור, אין ייצוא ואין יבוא. אז המשק נמצא ב-YF, פול, אקספורט שווה אימפורט שווה 0, דלטה G חיובי, כלומר הממשלה מגדילה את ההוצאות שלה, מיסים קבועים. בואו נראה מה קורה במודל ISLM כשיש לנו הרחבה פיסקלית בתעסוקה מלאה. G גדל, הביקוש המצרפי עולה, הביקוש המצרפי עולה, שימו לב מה קורה, עקומת ה-S זזה ימינה. עקומת ה-S זזה ימינה, אבל אמיתי אי אפשר לעבור מהנקודה A לנקודה B, כי התוצר לא יכול לגדול, אנחנו בתוצר של תעסוקה מלאה, YF. אז מה קורה לנו במשק? IS זז ימינה, יש לנו עכשיו תהליך של עליית מחירים, אינפלציה. כשהביקוש המצרפי גדול מהתוצר, AD גדול מ-Y, יש לנו תהליך אינפלציוני, המחירים מתחילים לעלות. כשהמחירים עולים, אז מתחיל לנו דינמיקה בשוק הכסף. מה קורה לנו בשוק הכסף? P עולה, גורם לכך ש-M חלקי P יורד, שהריבית עולה. כלומר, M חלקי P יורד, זה תזוזה שמאלה של כמות הכסף הריאלית. זה הדינמיקה שמתרחשת על ידי העלאת המחירים במשק, אז אנחנו עוברים ל-R1, מנקודה A לנקודה B. זאת אומרת שמה שקורה, תהליך ההתכנסות שכמות הכסף קטנה, לכן עקומת LM תזוז שמאלה ל-LM 1 ונעבור לנקודה C. אז למעשה עליית המחירים גרמה לכך שכמות הכסף במשק קטנה. בואו נתאר שוב את כל התהליך הזה שהתרחש לנו פה. אז הממשלה הגדילה את ההוצאות שלה, G גדל, גרם לכך שהביקוש המצרפי עלה, גרם לכך שהמחירים התחילו לעלות במשק. זה גרם לכך ש-M חלקי P ירד, עקומת LM זזה שמאלה, ו-M חלקי P למעשה קטן, שהריבית עלה, השקעות ירדו, הביקוש המצרפי ירד, עד שהתכנסנו בחזרה ל-Y של תעסוקה מלאה. אז בואו נראה מה קרה מבחינת דוח מקורות ושימושים. אז ה-Y לא השתנה, G גדל כי התחלנו בהרחבה פיסקלית, C לא השתנה, I ירד, אקספורט מינוס אימפורט שווה 0, שוק. אמרנו סגור, משק סגור, לכן אין את זה. אז למעשה יש לנו פה דחיקה מלאה של השקעות. full crowding out. כל הגידול של ההוצאה הממשלתית בא על חשבון ירידה של ההשקעות במשק.